ערוץ DIY, עשו זאת בעצמכם. ערוץ 41, באור. זה בעצם צורה שכשמקפלים אותה לפי הסימונים, היא הופכת להיות פרוסת עוגה תלת מימדית, שבפנים אפשר להכניס מתנות קטנות וחמודות. את השבלונה אני מציירת ככה מסביב על הבריסטול, ואחר כך גוזרים. כדי שיהיה לנו קל יותר לקפל, אני עוברת עם הסרגל בדיוק באזור שצריך לקפל את הדף. עם קצת דבק בחלק הזה של הדף אני משתמשת כדי שזה ידבק יותר טוב, וגם עם דבק סלוטאפ איפה שהפרוסה אמורה להיפתח. אז אחרי שסיימתי להדביק ולהרכיב את כל הפרוסות של העוגה, אני עומדת לפתוח אותה ולהכניס לבפנים את כל המתנות שהכנתי. אתם יכולים להיות ממש יצירתיים בעניין הזה. להכניס לכאן מחזיק מפתחות, נניח, או כרטיסים להופעה. תהיו יצירתיים ותחשבו בעיקר על מי שאתם מביאים לה את המתנה. כשסיימתם להכניס את המתנות לתוך הפרוסות, עם סלוטייפ תדביקו את כולם על בסיס ותתחילו לקשט. ערוץ DIY, עשו זאת בעצמכם. ערוץ 41, באור.